שבוע טוב, אגות אבוך וברוכים הבאים. שבת קודש, פרשת ויירא. וביום שני, בעזרת השם, הוא כף חשבן. כף חשבן, או כמו שאומרים ביידיש חוף חשבן, הוא יום ההולדת של הרבי נשמסיידן, האבא של הרבי הקודם. והרבי אומר, מזלו גובר, יש ירושלמי, ביום ההולדת של האדם מזלו גובר, והרבי אומר, זה לא רק מזלו של היהודי שנולד ביום זה וזה. אם מדברים על רבי, על רבי, שהוא הרבי של כלל ישראל, ולכן כל אלו שיש להם שייכות אליו, גם מזלם גובר. ואם מדברים על הרבי נשמוסיידן, שהוא ייסד ישיבת תומכי תמימים, והרבי אמר, לאו דווקא ישיבת תומכי תמימים, או ליותר תורת אמת, כל הישיבות של חב"ד, אז כל אחד שלמד בישיבה של חב"ד, והרבי אמר שאפילו בנות שלמדו בבית צריפקה, שזה במקביל לישיבת חב"ד, זה אותו דבר. אז יש להם שייכות לרבי נשמוסיידן, ומזלם גובר ביום שני. בהנוגע לרבי נשמוסיידן, ובדרך כלל, פרשת ויירא וקו חשבן, הם באים באותו הזמן. ולכן הרבי כל כך הרבה פעמים, כמעט כל שנה הייתי אומר, היה מזכיר את הסיפור של הרבי נשמוסיידן. שהיה בן ארבע או בן חמש, נכנס ליחידות, לחדר של סבא שלו, של הצמח צדק, והתחיל לבכות. ומה הוא בכה? הוא בכה למה לאברהם אבינו, אנחנו יודעים שהשם התראה אליו, וירא אליו, שהשם יתגלה לאברהם אבינו, פרבוס עציר דרבשתה בוויזנס אברהם אבינו ונצאונס בוויסטה זכנית. והוא לא מתגלה אלינו. וירא אליו השם ולא אלינו. הותים דצמח צדק גאנטוורט. אז הצמח צדק ענה לו. אז העיד הצדיק, סוניין וניין סיקיור, יש שתי נוסחאות, אבל זו הנוסחה שהרבי מביא כאן. אז העיד הצדיק, יהודי צדיק, בן 99, איז מחליט, הוא מחליט, אז הדף זה חמל הזין, הוא צריך למול את עצמו, איז עברת, אז איז עברת הוא שווה, אז הרבי שאתה צריך בוויזן שואם. שווה שהשם יתגלה אליו. זה הסיפור. הרבי הרבה פעמים סיפר את הסיפור, כמו שאמרנו, וכל פעם הרבי הסביר צד אחר של הסיפור. בסיפור הזה ישנם כמה שאלות. ומהן, שמה הבכייה? הוא אומר בעצמו, לאברהם אבינו השם יתגלה, ולנו לא. אפשר להגיד את זה בניחותא. לאברהם אבינו השם יתגלה, ולנו לא. זה עניין של אברהם אבינו. לא כל אחד הוא אברהם אבינו. ולא צריכים לבכות על זה. ומהצד השני של הסיפור, אם מספרים לנו את הסיפור, אז לכאורה זה יש לזה שייכות אלינו. העובדה שהרבי נשמוסיידן בכה, זה לא אומר שכל ילד בן ארבע וחמש יבכה מזה. אז אנחנו גם צריכים להבין גם את זה. אנחנו נחזור לעניין זה, אבל קודם הסיפור הנהוג. סליחה? סיפר הסיפור הזה החוסד רב נוחם רבינוביץ' מירושלים מיר הקדש. רב נוחם זיכרונו לברכה סיפר שהיה ביחידת אצל הרבי, והוא ראה
שהרבה הוא לא, סליחה, לא במצב של שמחה, בלשון המעטה. והעיז, יזכה לטוב, לשאול, מה פשר הדבר? והרבה ענה לו, הרבה ענה לו שבשעה זו שאנחנו מדברים כעת, בשדה התעופה בניו יורק, יש משפחה שמגיעו לשדה התעופה להיפרד מהבת שלהם. הבת ובעלה רצו לנסוע לשליחות, ואמרתי להם, אומר הרבה, שהם יבקשו רשות מההורים. ההורים נתנו להם רשות, אבל הבת הזאת היא בת יחידה, יש לה ארבעה אחים. והרבה פירט שכל ארבעה אחים נסעו לשליחות לכאן, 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 וכעת נוסעת, הבת היחידה הזאת נוסעת לשליחות. אבא ואמא בשדה התעופה. ודמעות נשפחות שם לרוב. ואם כי הם דמעות של שמחה, אבל דמעות. דמעות של יהודים. ולכן הרבה אומר, הוא במצב רוח כזה. אבל זה עניין של השליחות, שזוכים ברוך השם, שנוסעים לשליחות של הרבה בכל העולם כולו. בהנוגע, נתגבר גם על זה, בהנוגע לשאלות. קודם, אם אחד בוכה, אי אפשר להגיד לו, למה אתה בוכה? הוא בוכה מפני שאיכפת לו. אחרת לא היה בוכה. זה אכפת לו כל כך עד שהוא בוכה. עד שהוא לא יכול להתגבר על זה בשכל, במוחין שלו, והוא מתחיל לבכות. אז אם זה היה נוגע כל כך לרבי נשמסיין, סימן, שהוא אחז שם, יש לזה שייכות אליו. מצד שני, הרבי אומר, אם לא היינו מכירים את הסיפור הזה של הרבי נשמסיין, שאלה אם אנחנו יכולים לבוא לבן חמש או לבן ארבע, ולהגיד לו שהוא צריך להצטער על שהשם לא מתגלה אליו. אבל היות והסיפור הזה סופר לנו, והרבי הקודם ביקש שהסיפור הזה יפורסם, הווה אומר שיש לזה שייכות לכל אחד. שכעת יש לזה שייכות לכל אחד. והרבי מסביר שכל יהודי יכול לומר מתי יגיעו. מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי אברהם, יצחק ויעקב. יגיעו, יש שני פירושים. יגיעו פירוש שהם יבואו ויהיו כמו המעשים של האבות. ויש גם פירוש יגיעו, touch, יגיעו שרק הם ייגעו בזה, לא שיהיו, אבל רק שיגעו אפילו בקצה האחרון. אז זה כל אחד יכול להגיד, מתי המעשים שלנו ייגעו במעשים של אברהם אבינו, וזו כל אחד יכול לבקש. ובמיוחד, זה שבחר הרבי נשמסיין. ביום שני, יום ההולדת של הרבי נשמסיין, מזלו גובר. הוא יסד ישיבת תומכי תמימים. שכולנו ברוך השם למדנו שם, תומכי תמימים, אהלי תרא, תרא סמס, כל השמות. ובמקביל, השמות של בתי הספר של הבנות, נולזן גזונט, בצריפקה וכולי וכולי, כולם זה במקביל לישיבת המחתמימים שלומדים גם, גם, גם ניגלה וגם חסידס. אז יש לכולם, יש שייכות לרבי נשמסיין. יתירה מזו, הרבי נשמסיין יסד ישיבה, ישיבת המחתמימים, כפי שאנחנו יודעים. הרבי נשמסיין אמר שבמשך 10 שנים, הותזך גבלגרת, אני לא יודע איך מתרגמים המילה גבלגרת, אבל גבלגרת פירוש שהוא היה שם בלי סוף, פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם,
על הציונים של הרבים. הוא היה אצל הבעל שם טוב במשבוש, אצל הרב המגיד באניפולי, אצל הדמור הזקן בהדיץ', אצל הדמור האמצעי בנז'ין, אצל הצמח צדק והמרש בלובביץ' וכו' וכו'. 10 שנים. נשאלת כאן השאלה, היו בזמנו הרבה ישיבות ליטאיות, בוולוז'ין, בסלבודקה, במיר, בברנוביץ', הרבה ישיבות של מאות תלמידים. ומסופקני אם ראשי הישיבה של הישיבות האלו הם ביקרו בציונים של, של, של רבס או של קדושי עליון במשך 10 שנים. לא ולא. למה רבן לשמוסיידן 10 שנים הוא ביקר בציונים של הרבס לעוד ישיבה? לא היו, היו כבר ישיבות אז. התשובה היא, רבן לשמוסיידן לא פתח עוד ישיבה. הוא פתח בית ספר לחיילי בית דוד, בית ספר לחיילי משיח. הבית ספר הוא כמו ווסט פוינט באמריקה, בשביל גנרלים, בשביל אנשים שיקחו בידם את המלחמה הזאת של ביאת המשיח ויביאו את המלחמה לידי ניצחון. הרבי אומר שיש 3 דורות של משיח, והסימן מיד, מם יוד דלת, מם זה השם של הרבי, יוד השם של הרבי הקודם, דלת השם של הרבי נשמוסיידן. ונשאלת השאלה, שואל הרבי, לכאורה היה צריך להיות החשבון, היה צריך להיות להפך, קודם הדלת הרבי נשמוסיידן, אחרי זה יוד ואחרי זה הרבי, לפי סדר הדורות. רק שהרבי אומר שזה סדר הקרבה אלינו. סדר הקרבה אלינו שהרבי, הרבי הקודם והרבי נשמוסיידן. 3 דורות של ביאת המשיח. לכאורה, חסידי חב"ד, 3 דורות, אולי 7 דורות מאדמו"ר הזקן. וגם לזה יש מקום. אבל פה מדובר על ביאת המשיח בפועל ממש. ואילו 3 הדורות האלו שפועלו חיו לביס דוד, על ידי הרבי נשמוסיידן שהתחיל ישיבה סטמחית מימים, חיו לביס דוד להביא את משיח צדקנו בפעיל ממש. הרבי אמר ביוד שבט תופשין יוד א', שהעניין שלו, הנשיאות שלו, היא להביא את ביאס משיח בפעיל ממש. וזה מה שהרבי עושה בדורנו. זה התחיל מהרבי נשמוסיידן והרבי הקודם והרבי בזמן שלנו. ולכן לכל אחד ואחד, כל אחד ואחת, שיש להם שייכות לתמחימים וללימוד החסידות, יודע שזה העניין של חוף חשבן, זה לא רק שמזלו גובר של הרבי נשמוסיידן, מזלנו גובר, שכל אחד ואחת, שלומדו בתמחימים או במקביל, בסריפקה וכו' וכו'. ואנחנו הדור האחרון של הגלות ודור הראשון של הגאולה. ואנחנו יודעים שזה בידינו להביא את הגאולה האמיתית והשלימה בפועל ממש. והרבי אמר במאמרים של י' שבט, מי מביא את הניצחון? המלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות. הוא לא יורד לקרב. מי יורד לקרב? התלמידים, הסולדטים, החיילים, החיילים הפשוטים, הם יורדים לקרב והם מביאים את הניצחון בשביל המלך. אז כולנו יחד, תלמידי ישיבת תמחימים, תמחימים אולטרה, תרסמס, בסריפקה וכו' וכו', כל המוסדות שלומדים חסידות, שזה התחיל מהרבי נשמוסיידן, כל החיילים והחיילות, אנחנו נביא, אם ירצה השם, את הגאולה האמיתית והשלימה בשביל כלל ישראל כולו. ומיד,
ובגולו דידן ובשמחו ובטוב לבוב ובדי ונילה והניגלו למטה מעשור התפוחים ובחסד וברחמים ותקף ומיד ממש.